שבס דף סמך א', למדנו במשנה בדף הקודם שאסור לצאת בשבת עם סנדל יחיד, רק עם שתי סנדלים. למה? אז רש"י הביא במשנה שתי פירושים. פירוש אחד הביא בשם הירושלמי, שאנשים יחשדו אותו שאת הסנדל השני הוא מחזיק ביד. פירוש שני אומר רש"י בשם רבותיו, שמא כשהוא הולך עם סנדל אחד יצחקו עליו שהוא הולך רק עם סנדל אחד, אז ממילא הוא ילך ויוריד את הסנדל היחיד שהוא לובש ויטלטל אותו, הוא ישכח שזה שבת ויטלטל אותו ברשות הרבי. אבל במשנה כתוב בזמן שאין ברגלו מכה. אומרת הגמרא, יש ברגלו מכה, אם יש ברגלו מכה, נאפיק, יכול לצאת עם סנדל אחד. מבררת הגמרא, בהי מיניו נאפיק. כשאתה אומר שיש ברגלו מכה, אז הוא יכול לצאת עם סנדל אחד. האם הכוונה שהוא יכול לצאת עם סנדל באותה הרגל שיש במכה? או שברגל השנייה שאין במכה הוא יכול לצאת עם סנדל אחד? אומר אבונה, באותה שיש במכה. אלמקה סבר סנדל שום צער רבית. מה הפירוש? אומר אבונה כך, אדם אסור לו ללכת עם סנדל אחד, כמו שאמרנו שתי טעמים. אבל אם הוא הולך עם סנדל באותה רגל שיש לו מכה, למה הוא הולך עם סנדל? מכיוון שיש לו מכה ברגל, הוא מפחד לקבל מכה מהקרקע, מאבנים, מכל מיני דברים, אז לכן הוא שם סנדל להגנה על המכה. אז אנשים רואים, לפי הפירוש הראשון שאמרנו מקודם בשם הירושלמי, לא יחשדו בו שהוא הולך עם שתי סנדלים. כיוון שלפי מעשיו רואים שבעצם הוא אדם שלא צריך סנדלים. יש לו פרסות, סוליה, הרגל עצמה כבר קשה, אור קשה. אז למה הוא לובש סנדל אחד? כי יש לו מכה ברגל. ולפי הפירוש השני שיגחכו עליו, גם כן לא יגחכו עליו. ואפילו מישהו יצחק עליו, הוא לא יוריד את הסנדל. כיוון שאם יוריד את הסנדל, אז הוא יצטער, יקבל מכות במכה. אז לכן הוא לא יוריד את הסנדל, אין חשש. וכי ברב אמר הפוך, באותה שאין במכה, אלמקה סבר לשם תענוג אבית. כי ברב סובר שבעצם הסיבה שאדם הולך עם סנדלים, זה לא להגנה אם יש לו מכה. אלא סתם אדם שהוא מתענג, רוצה להתענג, רוצה שאין לו סוליות ברגליים קשות, אין לו אור קשה, הוא מפונק, רוצה ללכת עם סנדלים שלא יקבל מכה. אז לכן, אם יש לו מכה ברגל, יש לו שם איזה פצע, אז אפילו שהוא טיפוס היסטניסט כזה ורח, כשיש לו מכה הוא לא יכול לשים שם נעל. ההפך, הנעל מחייבה לו למכה. המכה מונעת אותו מלבוש את הנעל. אז לכן, כל האנשים שימו לב שהסיבה שאין לו סנדל ברגל השנייה זה בגלל שיש שם המכה. המכה תוכיח על זה שהוא לא יכול לשים שם סנדל. אז לכן לא יחשדו בו, וגם לא יגחכו עליו. כי מבינים כולם את הסיבה שהוא הולך עם נעל אחת. אז שוב פעם, רבונה אמר באותה שיש במכה, יוצא מתוך זה שהוא סובר שסנדל לשם צער רבית. אז לכן רק כשיש לו מכה הוא שם סנדל באותה רגל. חייב ברב אמר באותה שאין במכה הוא יכול ללכת עם סנדל. אלמקה סבר סתם סנדל לשום תענוג אבית. וזו שיש במכה, מכתה מוכחת עליה שהוא לא יכול ללבוש בסנדל. אומרת הגמרא, ואף רבי יוחנן סבר לה להוד רבונה. גם רבי יוחנן סובר כמו שיטתו של רבונה, שאדם לובש סנדל כדי למנוע צער. ולכן כשאיתרנו סנדל שיש לו מכה ברגל, איתרנו סנדל באותה רגל שיש לו מכה. איך אנחנו יודעים? היה סיפור. ואמר לי רבי יוחנן לרב שמן ברבי,
הב לי מסנוי. רבי יוחנן אמר לתלמידו, רב שמן ברבה, תביא לי את הנעליים. מסנוי זה נעליים. יוהב לידי ימין. התלמיד נתן לו ימין. את הסנדל הימני. אמר לי, עשיתו מכה. מה הפירוש? הוא כאילו אומר לו, אמרת, נתת לי קודם כל את הימני. הרי, כשאדם נועל נעליים, הוא צריך לנעול קודם כל את נעל שמאל. אחר כך לנעול את נעל ימין. ככה רבי יוחנן סובר, נראה עוד מעט בגמרא. אז אם התלמיד מגיש לו קודם כל את סנדל ימין, אז אם הוא ילבש את סנדל ימין, הוא לא יוכל אחר כך לנעול את סנדל שמאל. אז רבי יוחנן אומר לו, מה, עשית אותי כמו המצב שיש לי מכה? שאני יכול לנעול רק סנדל אחד? אז הגמרא הבינה, עשית את הרגל ימין שלי כאילו שיש לה מכה, שלכן רק בה אני אנעל סנדל. אז הגמרא מדייקת שרבי יוחנן סובר כמו רב הונא, שלובשים את הסנדל באותו רגל שיש מכה. אומרת המראה, לא, זה לא ראיה. ודיל מק יחיה ברב סביר אלי. אולי בעצם הוא סובר שאת הסנדל לובשים ברגל שאין מכה. ואחי כמה, עשית של שמאל מכה. ברגע שאתה מגיש לי את סנדל ימין, אז כאילו אתה מתייחס אליי שברגל שמאל יש לי מכה ואני לא יכול ללבוש שם סנדל, לכן אתה מביא לי את הימני. אז עד כאן הניסיון שניסינו לדייק, האם רבי יוחנן סובר כרב הונא או כחייה ברב, אז אין לנו ראי. עכשיו לעצם העניין, למה רק סנדל אחד? אומרת הגמרא, אז די רבי יוחנן לטעמי, ואמר רבי יוחנן, כתפילין כך מנהלים. מה התפילין כשמתחילים, כשמישהו מניח תפילין? אז הוא צריך להניח ביד שמאל, היא זאת שחשובה לעניין קשירת תפילין, אף מנהלים בשמאל. למה? בפסוק כתוב, היה לאות על ידך, אז כתוב, במקום לכתוב י' ד' כ' סופית, כתוב בפסוק י' ד' כ' ה' ידך. זה בא ללמד היד הכהה, היד החלשה. זאת אומרת, אם הוא אדם אליך משתמש ביד ימין, את התפילין יניח ביד החלשה יותר, ביד שמאל, שהוא פחות משתמש בה. אז אומר רבי יוחנן, כמו שלעניין תפילין מניחים על היד שמאל, כך כשלובשים את הנעליים צריכים ללבוש תחילה את יד שמאל. ולכן ברגע שהתלמיד הגיש לו ללבוש את יד את רגל ימין, אז כאילו אומר לו, מה, אחר כך אני לא יוכל ללבוש אצל שמאל של שמאל. מיתווה, כשהוא נועל של ימין ואחר כך נועל של שמאל, בברייתא כתוב לנעול קודם כל את נעל ימנית, של רגל הימנית. אומר רבי יוסף, אשתו לתניה אחי, ואומר רבי יוחנן אחי, מצד אחד יש לנו את הברייתא שאומרת קודם ימין, מצד שני יש לנו את רבי יוחנן שאמר קודם שמאל. דעבד אחי עבד, ודעבד אחי עבד. מי שרוצה לעשות כך, יעשה כך, מי שרוצה לעשות כך, יעשה כך. מסביר התוספות. שהכוונה היא כזאת, זה לא שמתי שהוא רוצה יציע איך שהוא רוצה, אלא הכוונה היא כך, אם הוא רוצה ללכת במהלך של רבי יוחנן, להחשיב את רגל שמאל כמו תפילין, אז תמיד שהוא לובש ילבש קודם כל שמאל, ואם פעם אחת יקרה שהוא לבש ימין, קודם לא ילבש אחר כך את של שמאל. ואם הוא רוצה ללכת כמו דעת הברייתא, שמחשיבה את של ימין, למה? כמו שמצינו שהתורה מחשיבה את יד ימין יותר מיד שמאל, לעניין מתן דם ומתן שמן על הבהונות שנותנים על של ימין. ילך במהלך של ימין, ואם פעם אחת הוא לבש קודם כל את של שמאל, לא ילבש אחר כך ימין. זאת אומרת, או שהוא ינפוס מהלך של השוואה להלכות תפילין, או שיתפוס מהלך של השוואה למתן דומים ושמן בבהוינוס.
אומר לי אביי, איך אתה אומר שיש שתי מהלכים? דילמה רבי יוחנן המתניתין לא אבי שמיע לי. הוא לא שמע את הברייתא, ויהיה אבי שמיע לי, אבי אדר בי. אולי רבי יוחנן אם היה מכיר את הברייתא היה חוזר בו, ואם כן אנחנו צריכים לעשות כמו הברייתא, להקדים את של ימין. או מהלך הפוך. והנה מה, שמיע לי, יכול להיות שהוא הכיר את הברייתא, ואף על פי כן כסבר, אין הלכה כאותה משנה. אז אם כן אנחנו חייבים תמיד להקדים את של שמאל, אז איך אתה אומר או ככה או ככה? אומר רב נחמן בר יצחוק, יש איזה יהודי אחד ירא שמיים, יוצא ידי שתיהן, ומי הוא? ומנו מר בריידר אבונו, שמה הוא עושה? איך יעביד? סיים לימינה ולא קטר, וסיים די שמאלה וקטר, והדר קטר די ימינה. הרי בדברי הברייתא מה כתוב? כשהוא נועל, נועל של ימין. הברייתא מתייחסת ללבישה. וכשרבי יוחנן דיבר, מה אמר? כי תפילין כך מנהלין. על תפילין כתוב, וקשרתם לאות על ידך. לשון של קשירה. אז אם כן, רבי יוחנן יותר התייחס לנקודת הקשירה. אז אפשר ליישב את שתיהם. כשהוא לובש את הרי את הנעל, יעשה כמו הברייתא, קודם כל ילבש ימין ואחר כך ילבש שמאל. כשהוא בא לקשור, יקשור קודם כל את של שמאל, כמו רבי יוחנן ואחר כך את של ימין. אז ככה הוא יוצא ידי שתיהן. אומר רב אשי, חזינה לרב כהנה דלא קפיד. אני ראיתי את רב כהנה שלא הקפיד. מה הפירוש? למה באמת לא הקפיד? אז יש כאן שתי מהלכים. הדריש שמביא בשם המהר"ל מפראג, שכך, בדרך כלל היה לובש את של ימין תחילה. אבל אם פעם אחת קרה שהוא כבר לבש את של שמאל, אז הוא לא היה מקפיד, היה לובש אחר כך את של ימין גם כן. כי הוא סבר שכל הדין הזה זה מידת חסידות. אז מילא בדיעבד אפשר ללבוש. לא קפית. אליהו רבי אומר, מהלך אחר, שבאמת רב כהנא סבר, כמו שאמרנו מקודם, שצריכים ליישב גם את הברייתא וגם את רבי יוחנן. אלא מה? לפעמים הוא היה מתנהג שבלבישה מקדימת של ימין, ובקשירה מקדימת של שמאל. ולפעמים היה עושה הפוך. בלבישה לובש שמאל ואחר כך ימין, וכשהוא קושר מקדימת של ימין לשמאל. זאת אומרת, לא קפיד על הסדר שתירצנו. זאת אומרת, צריך תמיד לעשות גם כמו הברייתא וגם כמו רבי יוחנן. או בזה, או בלבישה להקדים אחד, ובקשירה הפוך, או להיפך. טוב. תונו רבונו, כשהוא נועל, נועל של ימין, אחר כך נועל של שמאל. לעומת זה, כשהוא חולץ, אז הוא צריך לכבד את הימין, לכן חולץ של שמאל. ואחר כך חולץ של ימין, זה הכבוד של הימין. כשהוא רוחץ, רוחץ של ימין ואחר כך רוחץ של שמאל. כשהוא סך, סך של ימין ואחר כך של שמאל. והרוצה לסוך כל גופו, סך ראשו תחילה, מפני שהוא מלך על כל איבריו. טוב, למדנו במשנה שאסור ללכת עם תפילין, ולא בתפילין לרשות הרבים, אסור בשבת לצאת עם תפילין. אמר רב ספרה, לא תימה, עלי בדמנדה אמר שבת לאו זמן תפילינו. הגמרא בעירובי מביאה מחלוקת תנאים, האם שבת זה זמן של תפילין? אז אתה תחשוב שכתוב כאן לא ללכת עם תפילין, זה רק לפי המנדה אמר שבשבת לא לובשים תפילין. לא, אלא אפילו למנדה אמר שבת זמן תפילינו, אף על פי כן לא יצא עם זה לרשות הרבים. למה? דיל מעט להטויה ברשות הרבים, אולי הוא יבוא לטלטל את זה ברשות הרבים. למה יבוא לטלטל? אז רשי אומר, כשהוא ילך ברשות הרבים, אם הוא יצטרך להתפנות, הוא יצטרך להוריד את התפילין מהראש, לפני שהוא נכנס לבית הכיסא. אם כן, הוא יטלטל את התפילין ברשות הרבים. תוספות אומר, אולי יקרעו לו הרצועות. דיל מניפסקה, תוספות גרס כאן, דיל מניפתקה, אולי יקרעו לו הרצועות של התפילין,
והוא ישכח ששבת, והוא לא ירצה להשאיר אותם על הרצפה, יבוא לטלטל אותם ברשות הרבים. מעניין, יש כאן תוספות יסודי, על פי הגמרא לקמון שאנחנו נראה בסוף הדף, שתוספות רוצה להגיד בשם הקדוש מקורבין, שלא צריך לחלוץ תפילין של יד לפני שהוא נכנס לבית הכיסא. רק תפילין של ראש. שאנחנו נראה בסוף הדף, למה הסברה, מה הסברה לחלק. איקי דמאסנה לא הסייף. יש למדו את הדין של רב ספרה, לא על החלק של הרשת, אלא על החלק הסופי שכתוב במשנה. ואם בכל אופן יצא עם תפילין, אינו חייב חטוס. אמר על זה רב ספרה, לא תימא עלי בנמן דאמר, שבת זמן תפילינו, לכן הוא לא חייב חטוס, כי זה לבוש שלה. אפילו למן דאמר שבת לאו זמן תפילינו, אף על פי כן אינו חייב חטוס. מה הייתה אימא? דרך מלבוש אבידה, כיוון שסוף כל סוף הוא מוציא את זה בצורה של מלבוש. צריך לדעת שבגמרא, במנוחס, יש שתי טעמים למה שבת לאו זמן תפילינו. נחלקו בזה תנועים. רבי עקיבא סובר, כיוון שתפילין זה אות, ושבת זה אות, אז לא צריך אות נוספת כשיש לנו את האות של שבת. אז לכן לא צריך תפילין. רבי יוסי הגלילי לומד את זה מפסוק אחר, שכתוב שם הלשון של שמירה. ורוצים לומר נפקימין אלה מייסה ביניהם, שלפי רבי עקיבא שבת לא צריך ללבוש תפילין. זה לא זמן תפילין. ולפי רבי יוסי הגלילי, שבת זה זמן שאסור ללבוש תפילין. כך רוצה לומר השג"א סריה. ועל פי זה הוא רוצה לומר חידוש יותר גדול. שכל מה שהגמרא כאן אומרת, שאינו חייב חטוס, כי זה דרך מלבוש, זה רק לפי רבי עקיבא, שלא צריך תפילין. אבל לפי רבי יוסי הגלילי שאסור ללבוש תפילין, זה לא נקרא מלבוש. והוא מביא ראיה שרש"י אומר שמי שמניח שתי זוגות תפילין, שכידוע זה איסור, אסור ללבוש שתי זוגות תפילין, זה איסור של בל תוסיף, אז על התפילין השניות זה לא נקרא מלבוש, הוא חייב, הוא נקרא שהוא מוציא מסוי בשבת. אז הוא אומר, הוא הדין, אם הוא לובש תפילין, זוג אחד, בשבת, לפי רבי יוסי הגלילי, שאסור ללבוש תפילין. זה גם לא יחשב מלבוש, ויחשב מעשוי. כך אומר השג"א סריה. אבל במוגן אברום ובביאור הגר"א חולקים עליו. טוב, הדין הבא, למדנו במשנה, שאסור לצאת בקמיע, בזמן שאינו מן המומחה. אמר רב פופה, לא תימא עד דמומחה גברי ומומחה קמיע. אל תחשוב שצריכים שזה יהיה גם הכותב של הקמיעין הוא אדם מומחה וגם הקמיע עצמו הוא מומחה. לא צריך את שתיהם. אלא כיוון דמומחה גברי, אף על גב דלא מומחה קמיע. מה הדוגמה? אומר רש"י ככה. אדם שיכתוב שלוש קמיעין שכל קמיע זה חולי אחר. זה לחולי אחד, זה לחולי שני, זה לחולי שלישי. וכל קמיע וקמיע הוא ייתן לשלושה אנשים. נמצא שהאדם הזה נהיה מומחה לקמיעין. אומר רש"י, כל קמיע שהוא יכתוב מעכשיו, אפילו קמיע שהוא לא כתב בין השלושה האלה, קמיע רביעי, הוא איש שמומחה לקמיעין. ראינו שלוש פעמים שהוא כתב שלוש סוגי קמיעות, כל קמיע שכתוב מהיום והלאה, אנחנו יודעים שזה קמיע של אדם מומחה. וגם הקמיעים עצמם, ברגע שכל קמיע שימש שלוש פעמים, אותו חולי, או שלושה אנשים, אז הקמיע הזה כבר קמיע מומחה לרפות את החולי הזה. אומר רב פופה, אל תחשוב שבשביל לצאת עם קמיע לרשות הרבים צריכים גם שיכתוב את זה אדם מומחה וגם שהקמיע עצמו יהיה מומחה. לא. ברגע שהאדם נהיה מומחה, איך הוא נהיה מומחה? כתב שלוש קמיעין לשלוש אנשים, לשלוש חולאים, וזה ריפק כל פעם, פעם אחת, אתה כבר יכול לצאת עם קמיע של האדם הזה. אפילו שהקמיע עצמו לא היה לו
לא, אין לנו איתו ניסיון של שלוש פעמים שהוא ריפה. די כנאמה, דקוטונה, ולא בכמי שאינו מן המומחה. ולא כתוב בזמן שאינו מומחה. שמע מינו, רואים שהמשנה בעיקר מקפידה, שזה יהיה כמיה של אדם מומחה. אז אם זה לא של אדם מומחה, אסור לצאת עם זה. אבל ברגע שזה של אדם מומחה, אפשר לצאת עם זה בשבת, אפילו שהכמיה עצמו לא מומחה. תונו רבונון, איזו כמיה מומחה. כל שריפה ושנה ושילש. בפשטות, אפילו אדם אחד, אם זה ריפה אדם אחד שלוש פעמים, זה כמיה מומחה. אחד כמיה של כתב, של איזה כתב פסוקים או משהו, ואחד כמיה של עיקרים. מה זה כמיה של עיקרים? היו לוקחים כל מיני עשבים, כל מיני שורשים, קושרים אותם, וזה היה כמיה. אחד חולה שיש בו סכנה, ואחד חולה שאין בו סכנה. ואל תחשוב שאפשר ללבוש כמיה רק מישהו שיש לו מחלת נפילה, וכבר נפל פעם אחת, הוא מותר לו לשים כמיה כדי שלא ייפול. לא, לא שנכפה, אלא שלא יכפה. אם הוא למשל אדם שבמשפחה שלו מצוי מחלה כזאת של נפילה, מותר לו ללבוש כמיה כדי שלא ייגרם לו נפילה, אפילו שהוא אף פעם לא נפל. עכשיו, האדם שהולך עם הכמיה הזה ברשות הרבים, וכושר או מתיר אפילו ברשות הרבים, אני לא חושש שכשהוא יתיר את זה, הוא ילך עם זה הבא מויס. הוא ודאי יקשור את זה מיד בחזרה. כמובן, שמדובר בקשר שהוא לא של כיום או שמותר לקשור בשבת. ובלבד שלא יקשרנו בשיר ובטבעת. שלא יקשור את הכמיה הזה על טבעת. או על שיר, שיר זה הצעדה ששמים ברגל. שלא יקשור, עוד פעם, ובלבד שלא יקשרנו בשיר ובטבעת ויצא בו ברשות הרבים. מחזק משום מראית איתן. זה נראה בעיני האנשים שזה לא כמיה, אלא זה חלק מהתכשיט. ואם תכשיט אסור לצאת, שמא ישלוף וירא. או שזה טלטול לפעמים. טוב, עד כאן הברייתא. אז מה למדנו בברייתא? מה זה כמיה מומחה? שריפה ושנה ושילש אפילו אדם אחד? והתניא, איזהו כמיה מומחה? כל שריפה ג' בני אדם כאחד. צריכים שזה ירפא שלושה אנשים שונים. לא קשיא. או למיחוי גברי. או למיחוי כמיה. מה פירוש? אם אתה רוצה שהבן אדם יהפך להיות מומחה, אז צריך שירפא, שיכתוב שלוש כמין לשלוש אנשים, וכל כמיה זה לחש אחר. אז הבן אדם הזה נהיה מומחה, שכל כמיה שהוא יעשה, זה כמיה מומחה, לשיטת רש"י. אבל מה שכתוב במשנה בברייתא הראשונה, שריפה ושנה ושילש, זה כמיה מומחה, זה כשכל הפעמים זה לחש אחד. להפוך את הכמיה למומחה, כשאתה רוצה להפוך את הכמיה למומחה, אין הבדל אם זה לאדם אחד או שלושה אנשים. למה? אומר רש"י, אין דבר כזה להגיד שזה רק המזל של הבן אדם הזה. לא, כמיה זה לא מזל, כמיה זה חוכמה. אז אם האדם הזה חכם, לכתוב כמיה כזה שירפא שלוש פעמים, אפילו אותו אדם, אפשר לצאת עם הכמיה הזה, אפילו אנשים אחרים. אומר רב פופה, פשיטה לי שאם הוא עשה תלת כמיה, שלוש כמיים עם לחשים שונים, לתלת גברה, וכל כמיה ריפה תלוסה תלוסה זימנה, שלוש פעמים. מקרה כזה, יצמחי גברה ויצמחי כמיה. גם הבן אדם הכותב נהיה מומחה לכל לחש שהוא יעשה, וגם הכמיה נהיה מומחה. הכמיה... סליחה, מה שאמרתי מקודם, טעיתי. הכמיה נהיה מומחה. כי הכמיה לא תלוי במזל של הרופא. אם רופא כותב כמיה, והכמיה הזה מרפא שלוש אנשים, אפילו אם מישהו אחר יבוא, ויכתוב את אותו כמיה, גם זה נקרא כמיה מומחה.
אני לא אומר דווקא הרופא הזה יש לו מזל מיוחד. לא, כי זה לא מזל, זה חוכמה. אבל להפך, במתרפא, כן אומרים שאולי זה המזל שלו. זה נראה עוד מעט. בואי רב, רגע, שנייה, עוד פעם. אומר רב פופה, פשיטה לי. אם הוא עשה תלת כמיה, לתלס גברי, תלוס את תלוס את זימנה, התמחה גברי והתמחה כמיה. תלוס את כמיה, לתלוס את גברי. שלוש כמיים של לחשים שונים, לשלושה אנשים. וכל אחד ריפה, חד חד זימנה, רק פעם אחת. גברי התמחה. הבן אדם, הוא כבר נהיה מומחה. כתב שלוש לחשים שונים, שלוש פעמים זה ריפה. כמיה. אז אני יודע שהבן אדם הזה מומחה לכמי. אבל הכמיה לא יתמחה. אם מישהו אחר ירצה לכתוב כזה לחש, זה עדיין לא בטוח שזה עובד, כיוון שזה לא הועיל שלוש פעמים. מצד שני, יהודי כתב חד כמיה. לתלוס גברי. כמיה יתמחה. הכמיה הזה, כמיה מומחה, אפילו אם אדם אחר יכתוב את הלחש הזה, זה כבר מומחה. אבל הגברה לא יתמחה, כי יכול להיות שהוא יודע רק לכתוב את אותו לחש. בואי רב פופה, מה הדין? תלוסה כמיה לחד גברה. זה הספק של רב פופה. להגיד שזה המזל של הרופא, לא אומרים. אבל מה הדין אם הרופא כתב שלוש כמין? לבן אדם אחד? מה? כמיה ודאי לא יתמחה. כאן מדובר שהוא כתב לאדם אחד שלוש כמין על שלוש מחלות שונות. לא על אותו חולי. כל חולי עשה לו כמיה אחר. כמיה ודאי לא יתמחה. למה? כיוון שזה לא אותו כמיה, לא אותו חולי, שלוש פעמים. כל חולי היה כמיה אחר. אבל השאלה היא, גברי, זה שכתב שלוש פעמים כמיה ושלוש פעמים זה ריפה, הוא יתמחה או שהוא לא יתמחה? מה הצדדים? מצד אחד, הוא ריפה שלוש פעמים, שלוש מחלות. מי אמרינן הו אסילי, ריפה אותו. דילמה, מה אז לדי גבר הוא דוקו מקבל כתובת? הבן אדם הזה, יש לו מלאך, יש לו מזל, והמלאך שלו, כשיש כמיה, הוא עוזר לו לרפות את החולי. אבל אדם אחר אולי לא. זה הסופק של הפופה וזהו נשאר בסופק. תיקו. טוב, שואל את הגמרא, כיוון שכבר דיברנו על כמיה, איבא ילו, כמעין יש בהם משום קדושה? או דילמה אין בהם משום קדושה? עכשיו הגמרא מבינה שהסופק בכלל אם יש קדושה בכמיה. ומה זה כמיה? כתוב שם הפסוקים, כתוב שם אותיות השם או שם? שואל את הגמרא, למה היא הלכתה? למה היא נפקימין? אילי מלא הצולינו מפני הדלקה. אם אתה מסתפק לגבי להציל אותם כשיש שריפה בשבת. יש לנו הלכה בגמרא לקמו מקוף תזבו. אדם שיש לו חצר שאינה מעורבת, לא עשו שם מרובי חצרות ושיתופי מבואות, ויש שריפה, מותר לו להציל את כתבי הקודש. יש לו ספרי תורה, ספרי נביאים, כתבי הקודש יכול להציל. אבל אם יש לו כל מיני קמעות, יש לו כל מיני, יש לו סידור תפילה, כל מיני דברים כאלה, אסור להציל אותם מיד לכאן. ומה אתה? כי החכמים בזמנם לא רצו שאנשים יכתבו את הדברים האלה. רצו שאנשים יזכרו את זה בעל פה. ברכות התפילה לא כותבים. אז כיוון שהחכמים לא רצו שאנשים יכתבו, הם אמרו, אם בשבת יש שריפה, אסור להציל את זה. ועוד יותר מזה, מי שכותב סידורי תפילה, הגמרא אומרת בזמנם, כאילו מייעד את זה לשריפה. וכיוון שכשיש שריפה אסור יהיה להציל את זה, כמו שהוא שורף את זה. דרך אגב, זה היה רק בזמנם. אבל אחר כך, אחרי שיש ירידת הדורות, והתירו לכתוב,
אז בזמננו, ודאי שאפשר להציל גם סידור תפילה. בכל אופן, תושמה, כתוב מפורש, הברכות, ברכות זה ברכות התפילה, למשל מי שרוצה לכתוב לעצמו את ברכות התפילה בראש השנה, שהוא לא זוכר בעל פה, או והכניעים, אף על פי שיש בהם אותיות ומעניינות הרבה שעות בתורה, כל מיני פסוקים, אין מצילין אותם מפני הדלקה ונשרפים במקומם, אז ודאי כתוב מפורש שקמיה הוא לא נקרא כתבי הקודש. אז לגבי מה הסתפקת אם יש בו קדושה או לא? אלא אומרת הגמרא, הספק שלנו היה לעניין גניזה. האם צריך לגנוז את זה או לא? תושמע, היה כתוב על ידות הכלים ועל קרעי המיטה, אדם שיש לו כלי שכתוב עליו שם השם, או על הרגליים של המיטה, לא ישתמש עם הכלי ככה. אלא מה יעשה? יגוד, קודם כל יחתוך את המקום שכתוב בו את שם השם, יחתוך את הכלי, שיצא לו השם שלם, ויגנזנו. אתה רואה ששם השם שכתוב בכל מיני מקומות צריך גניזה, אז הוא הדין בקמיה. אז גם כן מה הספק? ודאי שצריך גניזה, ודאי שיש בו קדושה. אלא אומרת הגמרא, הספק שלנו היה ככה, האם להיכנס בהם בבית הכיסא מי? יש בהם קדושה ואסור, או דילמה, אין בהם קדושה ושרי. לעניין גניזה זה נחשב קדושה. לעניין להציל מכתבי הקודש, אסור להציל מהשרפה, אסור להציל. הספק שלנו היה לעניין להיכנס לבית הכיסא. תושמע, עמדנו עכשיו בברייתא, שאסור לצאת ברשות הרבים, לא בברייתא, במשנה. ולא בקמיה, בזמן שאינו מן המומחה, אסור לצאת עם זה לרשות הרבים. מה אתה מדייק? הו, מן המומחה. אם זה קמיה של אדם מומחה, נפיק. יכול לצאת עם זה לרשות הרבים. והיא אמרת, קמעין יש בהם שום קדושה. איך הוא יכול לצאת עם זה לרשות הרבים? זימנין, דמי צריך לבית הכיסא. אולי צריך לשירותים. ואז, עטילתוינו 400 ברשות הרבים. כיוון שאסור יהיה לו להיכנס עם הקמיה לבית הכיסא, אז הוא יוריד את זה לפני. אז הוא יטלטל ברשות הרבים, כמו שאמרנו בתפילין. עונה הגמרא, לא, זה לא ראיה. אחר במה יסקינה? בקמיה של עיקרים. קמיה כזה של שורשים של הסבים, שאין בו שום שם השם, שום פסוקים. אומרת הגמרא, אז אתה יכול להגיד במשנה, אבל בברייתא שהבאנו בסוף העמוד הקודם, והתניא, אחד קמיה של כתב, ואחד קמיה של עיקרים, אז כתוב שם בברייתא, שיכול לצאת עם זה בשבת, אם זה של מומחה. אלא אחרי במה עסקינן, בחולה שיש בו סכנה, אם הוא יוציא את הקמיה מעצמו, אז הוא מסוכן. אדם כזה יכול להיכנס עם הקמיה לבית הכיסא? אפילו שיש בזה קדושה, אפילו שתמיד עשו, אבל פיקוח נפש. שתנה ותניה, אחד חולה שיש בו סכנה, ואחד חולה שאין בו סכנה, גם הוא יכול לצאת עם זה לרשות הרבים. אלא עונה הגמרא, תירוץ אחר. כיוון דמאסי, כיוון שכשהוא מחזיק את הקמיה הזה, זה מרפואה בשבילו. אף על גב דנק יתלה ביודעי, נמי שפיר דמי. אפילו שהוא מחזיק את זה ביד, זה לא נקרא מסוי. כי זה דרך הלבישה. אפילו אם ייקח את זה, 400 ברשות הרבים הוא לא יעבור איסור. כי זה התכשיט. יש תכשיט שלובשים על הצוואר, יש תכשיט ששמים באצבע, ויש תכשיט שמחזיקים ביד. חידוש גדול. מיד הגמרא שואלת, ותניא. רבו שעיה אומר, ובלבד שלא יחזיק יוחזנו בידו, ויעבירנו 400 ברשות הרבים. שלא מחזיקים את הקמיה ביד. משמע, שאם הוא מחזיק ביד, יש איסור דאורייתא. ותוסות אומר, תוסות שואל מי אמר לך, אולי באמת מדאורייתא אין איסור. ולכן אין חשש שמא הוא יוריד את זה ויטלטל, כי אפילו מי יטלטל זה לא איסור דאורייתא. והברייתא של רבי ישעיה זה רק גזירה משום מראית עין. אז עונה התוספות שהלשון של רבי ישעיה אומר, בלבד שלא יוחזנו בידו,
משמע אפילו במקרה שאין מריטיים, שהוא מחזיק את זה בצורה כזאת שאף אחד לא רואה, בקומצו, גם כן לא יחזיק את זה. אם כן, משמע שזה ביד דאורייתא. אלא אומרת הגמרא, האחר מה יסקינן במחופה אור. הקמי הזה יש לו נרתיק שלו. כיוון שיש לו נרתיק שלו, לכן מותר להיכנס איתו לבית הכיסא. ולכן אין חשש, השם יטלטל את זה הבעמות ברשות הרבי. יוצא שלא נפשט לנו הספק. עוד פעם, אנחנו הסתפקנו, האם קמי מותר להיכנס איתו לבית הכיסא או לא? יכול להיות מצד אחד שאסור. אז למה מותר ללכת איתו בשבת? כי יש לו נרתיק שלו. ואז כשיש לו נרתיק שלו, הוא יכול להיכנס לבית הכיסא. וגם יכול להיות שמותר. אז אם אלה הברייתא מדברת בלי נרתיק שלו, לא נפשט הספק. או שואלת הגמרא, והרי תפילין במחופה אור. כל הפרשיות של תפילין מכניסים אותם בתוך הבתים. אז הבתים שלהם זה כיסוי אור. ותניא, הנכנס לבית הכיסא, חולץ תפילין ברחוק 400 ונכנס. אתה רואה שאפילו בכיסוי שלא אסור להיכנס עם דברים של קדושה לבית הכיסא. אומרת המראה, לא, אתה משום שין. יש לנו ציור של שין על הבית של התפילין של ראש. זה אמר, הבית יש שין של תפילין הלכה למשה מסיני. אז אם כן, הבית עצמו הוא כתבי הקודש, כתוב עליו שין. אז אסור להיכנס איתו לבית הכיסא. אומר התוספות בעמוד א', כמו שהזכרנו בתחילת השיעור, בשם הקדוש מקורביל, שאני מילה, תפילין של ראש. אבל תפילין של יד, שלא כתוב על הבית שום דבר, מותר להיכנס איתן לבית הכיסא, כיוון שהפרשיות מחופים בבית שלו. עכשיו יש כאן תוספת. הגמרא מביאה עוד דבר, שתוספות אומר שלא גורסים אותו. שמה? ואומר אביי, יוד של תפילין, הלכה למשה מסיני, הקשר של יוד, שאנחנו עושים ברצועה של התפילין של יד, זה הלכה למשה מסיני. דלת של תפילין, שאנחנו עושים ברצועה של ראש, הלכה למשה מסיני. ואומר הבא, יוד של תפילין, הלכה למשה מסיני. אבל תוספות אומר שלא גורסים את זה. ככה הוא מדייק מהגמרא ל-A בדף חוף חס. טוב. למדנו במשנה ולא בשריון, ולא בקסדה, ולא במגפיים. מה זה שריון? זרדה. כן? כמו מטבעות מאוד קשקשים כאלה של מתכת, שהם מכסים אחד את השני, וככה מכסים את הגוף. קסדה, אומר הרב, סנוארטה. אז ככה, רש"י אומר שהיו שמים כובע של ברזל על הראש, ומתחת הכובע של ברזל, היו שמים כזה כובע של אור, כדי שאפשר יהיה לסבול את הברזל על הראש. אז הקסדה זה הכובע של אור שמתחת לברזל. אבל ברמב"ם וגם משמע בריף, שהם לומדים שזה הברזל בעצמו. מגפיים, המערב, פוזמקי, זה כמו מגפיים של ברזל ששמים על כף הרגל ועל הרגל במלחמה. עד כאן דף סמך א'.